גדל והתקדש שמי רבה. ועל מה דברה קראותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. Explain this how I feel, us. You have to leave now. בחיי חון ויום יחון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. There is something very, very wrong here. We have to go now. It won't let you live. Mrs. Litvak, what won't let me leave? The magic. It will make you see terrible things. ועל מה דברה קראותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקני, ויקרב משיחי. בחיי חון וביום יחון, ובחיי בכל בית ישראל, בהגנה ובחיי ובאמת. The Mazik will find another broken person. Behind you.